ביקורת לקוח סמוי 7 מ-10. בניגוד לעבר, בה תמיד נתתי ביקורת לקוח סמוי 10 מ-10 לחברת צ'יפ רג'יסטרר, אצלה תמיד קניתי דומיינים וגם את התוכנה שבעזרתה אני בניתי את האתרים השונים. אלא שבעבר, כאשר הייתי מתקשר למספר בחו"ל, בארצות הברית, הם היו מוכנים לחזור אליי על מנת שלא יהיה לי הוצאות על שיחות הטלפון. לאחרונה הם שינו את הגישה והם אומרים שהם לא יכולים לבצע שיחות יוצאות. כמובן שאני התלוננתי, או תקראו לזה המלצתי, לא משנה איך, על הנושא, ונראה אולי הם ישפרו. אז שתדעו, כשאתם עושים את העסקאות שלכם עם צ'יפ רג'יסטרר, שהיא החברה או הראשונה או השנייה בעולם בכמות הדומיינים המאוחסנים אצלה, אז תדעו שנושא כזה של תמיכה עולה כסף בטלפון. יש חברות אחרות כמו למשל אפסון שהם יושבים בסופיה בבולגריה, אבל הטלפון שאתה מתקשר הוא טלפון של ישראל. אז אולי גם הם צריכים ללמוד את זה. שיהיה לכם יום טוב.